דברי חיזוק בעזרת השם שנשמע, יהיו לאלוהי נשמת, הבן הבכור שלי, ידידיה משה בן מירה מרים, והתלמיד היקר שלי, משה בן מלכה פרידה. הרבה פעמים בחיים שלנו, אנחנו מגיעים לצומת T. המסלול הסתיים, יש לנו ימינה או שמאלה. חייבים לבחור. אני אתן דוגמה. פעם בשנה לפחות זה קורה לנו. מוצא יום כיפור. הנה, עוד מעט בעזרת השם מתחיל חודש אלול, סליחות, מרגש מאוד, מתחילים להתחבר, להיכנס לאווירה, וזה מתפתח עם הזמן. ערב ראש השנה, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, שבת תשובה, ערב יום כיפור, יום כיפור, לילה, בבוקר, שחרית, מוסף, מנחה. בנעילה בן אדם כבר מרגיש כמו מלאך. אחרי הכנה של 40 יום, הוא מגיע לפסגות אחרות. גם מי שהתכונן כמו שצריך, וגם מי שפחות, ההרגשה בתפילת נעילה היא הרגשה אחרת לגמרי. אבל מה קורה לנו שעה אחר כך? שעה אחר כך, כולם רצים הביתה, אחרי תפילת ערבית של מוצאי יום כיפור, רצים הביתה, זה אוכל את הבורקס, השני את הרוגלח, קפה, עוגה, עניינים, ונגמר המלאך. זהו. ולפעמים בן אדם אומר, תשמע, העלית אותי לגבעים לא נתפסים, ומשם זרקת אותי. מה אני עושה עם כל ההרגשה שהייתה לי, עם כל ההכנה, עם הכל, איפה זה נגמר? אז התשובה היא, ברגע שבן אדם מקבל על עצמו קבלות נכונות, קבלות נכונות הכוונה היא דברים שהוא יכול לעמוד בהם. לפעמים בן אדם מרוב התלהבות אומר, מה זה, ממחר אני משה רבנו. זה לא מחזיק מעמד 10 דקות אפילו. ברגע שבן אדם מקבל את הקבלות הנכונות, מה קורה לו? כשהוא ממשיך ליישם אותם במהלך השנה, עדיין יש לו תזכורות לאותו יום כיפור. הוא לא נחת לרצפה, הוא פשוט משם ממשיך הלאה. אותו דבר יש לנו גם בתשעה באב. צום י"ז בתמוז, מתחילים להתחבר חזק, 3 השבועות, זמן של אבלות, יושבים, מצטערים, אין אחד שזה לא עושה לו משהו. ושוב, גם פה זה מתפתח, זה עולה בדרגות. מגיע ראש חודש אב, 9 הימים, שבוע שחל בו, 9 באב בעצמו, יושבים על הרצפה, מצטערים, בוכים, כבר מגיעים למצב שהבן אדם קשה לו. כן, הוא כבר מצפה לגאולה, הוא רוצה. ומה קורה לנו שעה אחר כך? רצים הביתה. עוד פעם, זה עם הבורקה, זה עם הרוגלח, זה עם הקפה, זה עם ההוגה. נכון, יש עוד כמה מנהגי אבלות עד למחרת בצהריים, ושם זה נגמר. אבל כאן בתשעה באב, יש לנו משהו אחר. ההפטרה בשבוע שעבר קראנו, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. לכאורה, אין דבר יותר תמוע מזה. כתוב באלקוט שמעוני, אמר רבי חנינא בר פפא, כשהגיע ישעיה הנביא ואמר להם לישראל את הפסוק נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, אמרו לו אל תגיד יאמר, מה זה יאמר? אמר, זה רק לדור שלנו, לדור של החורבן. אמר להם ישעיה, לא, יאמר אלוקיכם לכל דור ודור. ואני בא ושואל אתכם שאלה, על מה להתנחם? למה? נבנה בית המקדש? לא. נגמרו הצרות? נגמרו הבעיות? לא. הסתיימה הגלות? לא. אז על מה נחמו עמי יאמר אלוקיכם? לכבוד מה? התשובה תמונה במילים הללו. נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. הנחמה שלנו זה שיש לנו כזה ריבונו של עולם, כזה אלוקים שדואג לנו. את השיעור מוסר הגדול ביותר קיבלתי דווקא מגוי ובחוץ לארץ. אני ניהלתי תלמוד תורה בוונצואלה, דרום אמריקה, במשך 12 שנים. חזרנו לארץ לפני 2 בט"ו באב. שם היינו מארגנים להם קמפ פעם בשנה, 3 ימים. דבר שמצריך המון לוגיסטיקה, הרבה תכנון והרבה מאוד אישורים. יום אחד אני יוצא החוצה, סידרתי כמה פגישות בהקשר לנושא הזה. יוצא עם הרכב, רחוב אחד, רחוב שני, והאוטו נתקע. אני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, זה בדיוק מה שהיה חסר לי.
תכננתי את כל היום הזה מדויק, פגישה אחרי פגישה שאני אספיק את הכל, ועכשיו הכל נתקע לי, מה זה? אז מה עושים בארץ? מתקשרים לידידים, נכון? אבל שם אין ידידים, הם לא כל כך ידידים. אוקיי, מה האופציה האחרת? שים ארבע אורות, תזמין מונית, אני יכול לעשות את זה, אבל את האוטו אני לא אראה לעולם. מזמין גרר. כשמגיע הגרר אני מבין שכדאי לי מאוד לעלות איתו ולנסוע איתו אם אני רוצה שוב אי פעם להיפגש עם האוטו. אני נוסע, מגיע למוסך. מוריד את הרכב, ניגש למוסך, אני אומר לו, תקשיב, תעשה לי טובה, אני אשלם לך כפול, תקן לי את האוטו עכשיו. הוא אומר לי, אתה לא צריך להגיד לי את זה, אתה יודע טוב מאוד שאתה מגיע לפה, אני מטפל לך באוטו מיד, הכל בסדר. רק רציתי לשאול אותך שאלה. אתה כועס? אמרתי לו, כן. אתה עצבני אולי? כן. אתה אולי גם מצוברח? שני, אתה הפסיכולוג שלי. כן, גם כן. אז הוא אומר לי, אני יכול לשאול שאלה נוספת? באיזה זכות? אמרתי לו, תראה מה זה. צריך גם זכויות כדי להתעצבן. יפה מאוד. הוא אומר לי, מה אתה? מה אני? אני יהודי. יפה מאוד. יש לך זכות בכלל להתעצבן? אתה יודע מי זה האלוקים שלך? צודק, שתקתי. לא היה לי מה לענות לו. צודק. נחמו, נחמו, עמי, יאמר אלוקיכם. נכון, לא נבנה לנו בית המקדש, לא הסתיימה הגלות, יש עדיין צרות ובעיות, נכון. אבל יאמר אלוקיכם, קדוש ברוך הוא איתנו. את אותה הרגשה, אני לא מאחל לאף אחד בעולם, אבל הרגשתי שוב פעם. מתי? ב-30 של הבן שלי. 30, הזמנו את המלמדים שלו, חברים קרובים, משפחה, שבנו, עשינו סדר של לימוד, סעודה קטנה, וב-12:10 נסגרת הדלת, אחרי אחרון המשתתפים. ואמרתי לעצמי, אביגדור, ברוך הבא לגיהנום. זהו, עכשיו נגמרה החגיגה. כל ההפנינג הזה שהיה כאן, שיבה, בלגן, אנשים באים, איפה, מכל הכיוונים, נגמר, זהו, שלום, העולם מתקדם הלאה. עכשיו תתחיל להתמודד עם הצער שלך, עם הכאב שלך, בהצלחה שיהיה. ואמרתי לעצמי, תשמע, הגעת לצומתי, תעשה עם זה מה שאתה מבין. אפשרות אחת, לפנות שמאלה, להישאר על הקרשים, על הרצפה. מותר לי, יש לי סיבה, יש לי הצדקה, כל בסדר. אבל משם אני לא אגיע לאף מקום. אני כן, איך אומרים, ייתן לעצמי את המקום להצטער ולבכות כל הזמן, או שאני לוקח את הכאב וממנף אותו הלאה. פונה ימינה. נכון, לא מזלזל בכאב, ממש לא. נותן לו את המקום המכובד שלו, נקרא לזה ככה. אבל יש מושג שנקרא לחיות עם כאב, ויש מושג שנקרא לחיות בצל הכאב. לחיות עם הכאב, הוא קיים, הוא נמצא. אין אפשרות למחוק כזה דבר. זה נמצא וזה מרגיש בכל רגע, בכל שנייה. יש זמנים יותר ויש זמנים פחות. ויש לחיות בצל. לחיות בצל, אני שם אותו מעליי, והוא זה שמתווה לי את הדרך. לא, ממש לא. אומר לנו דוד המלך, פסוק בתהילים, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. אין אמונה בימים, רק בלילות. מה זה באמונתך בלילות? ביום לא צריך להאמין. אז ברור, מדובר על הנהגתו של הקדוש ברוך הוא. יש הנהגה של יום. אתה מבין? כל דבר, למה הוא קרה, איך זה קרה, כל דבר יש לו סיבה, ברורה. בסדר גמור. יש זמן של לילה, לא מבינים. סוג של הסתר פנים. אני לא צריך להאמין שיש כאן מיקרופון, אני רואה אותו. תבואו, תגידו לי, הרב, אתה יודע, בחוץ יש תרנגול. לא ראיתי, אני מאמין לכם. אבל לא ראית, נכון, אמרתם אני מאמין. אמונה אתה לא חייב לראות, אתה לא חייב להבין, תאמין. אבל שימו לב מה אומר דוד המלך, ואמונתך של מי? של הקדוש ברוך הוא. כי אם היה מדובר על האמונה של דוד, מה הוא היה צריך להגיד? ואמונתי בך בלילות. לא, הוא אומר ואמונתך. הקדוש ברוך הוא מאמין במישהו? כן. כל בן אדם ובן אדם שמגיע לו ניסיון, ולא משנה איזה ניסיון, הקדוש ברוך הוא מאמין בו. שימו לב, איך הגמרא מגדירה איסורים? מה זה איסורים? אומרת הגמרא, אפילו אם הכנסת את היד לכיס להוציא מטבע של חצי שקל, יצא לך מטבע של שקל, זה איסורים. אז מה נגיד על דברים אחרים? כל בן אדם הקדוש ברוך הוא שולח לו ניסיון עם כלים להתמודד איתו. במילים אחרות, אתה מקבל מנדט מהקדוש ברוך הוא. מה אתה עושה עם זה? מה אתה עושה עם זה?
האם אתה מסתכל על זה בראייה הנכונה? אומר, תשמע, באמת, קיבלתי פה איזה סטירת לחי, קיבלתי פה איזה מסר, מה אני עושה איתו? או שאני מחפש לתפוס את המקל שהרביץ לי, כמו אותו כלב שמקים אותו עם מקל, והוא נושך את המקל. שים לב מי מחזיק את המקל. קל לנו יותר לחפש סיבות לכל דבר, ושמה לסיים, להירגע, זהו, כל בסדר, לא ללכת צעד אחד קדימה. אצל מי ראינו את זה בצורה מאוד מאוד בולטת? אצל בלעם. זוכרים אותו? קראנו עליו לא מזמן, פרשת בלק, מחודש וחצי. כולנו מכירים את צמד המילים בלעם, הרשע. תגידו לי בכנות, למה רשע? למה רשע? אני פותח פרשת בלק, מסתכל, ספר מוסר מעליך. אני לא אומר את זה בציניות, ברצינות. נכון, רצה לקלל את עם ישראל, אבל הצליח? לא הצליח. בסוף בירך. נתן עצה גרועה מאוד לבלק מלך מואב. נכון, אבל תכלס הוא לא עשה כלום. בוא נפתח פרשת בלק, תסתכלו. מגיעים השליחים של בלק, מה אומרים לו? קדימה, אנחנו לא סובלים אחד השני, צודק, אבל יש לנו אויב משותף. בוא לקלל. מה אומר להם? אין בעיה, בשמחה, רגע, אני צריך לבקש רשות. אין לו רשות, לא הולך. מגיעים שליחים יותר מכובדים, אומרים לו, בילה, מה קורה לך? הכל בסדר? בוא תקבל כסף, זהב, כבוד, נו! מה אומר להם? משפט. שאני לא יודע כמה מאיתנו יכולים להגיד את זה באמת, אבל. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם. בילעם אומר את זה. על בילעם נאמר, ויודע דעת עליון. אדם גדול. אז איפה רשע? על מה רשע? כולנו מכירים את המשנה במסכת אבות. על תלמידיו של אברהם אבינו עם העין טובה וכן הלאה, מול תלמידיו של בלעם הרשע עם העין רעה וכן הלאה. תגידו לי אתם, מה הקבלה בין אברהם לבלעם? הם חיו באותו דור? לא. הכירו אחד את השני, שמעו אחד על השני, נפגשו אי פעם? לא. אם אתה מחפש מקביל לבלעם, זה משה רבנו. אומר המדרש, לא, תדע לך. בלעם, מבחינת יכולות, היה יותר ממשה, כמו שאמרנו קודם, ויודע דעת עליון, על משה לא נאמר את זה. למה? כדי שלעתיד לבוא לגויים לא יהיה פתחון פה. אז מה הקשר בין אברהם לבלעם? אומר המדרש, גם אברהם וגם בלעם עשו את אותו מסלול. שניהם הכירו את הקדוש ברוך הוא בכוחות עצמם. אברהם, הבן של תרח, חי בדור של נמרוד, כמה כפירה, הכיר את הקדוש ברוך הוא במסלול פרטי ואישי. בלעם עשה אותו דבר. נו, אז מה ההבדל? נו, אדם מאמין גדול. נכון. אברהם לוקח את האמונה שלו עד הסוף. נתנסה בעשרה ניסיונות, עומד בכולם. לדוגמה, אומר לו הקדוש ברוך הוא אברהם, כי ביצחק יקרא לך זרה. יצחק הוא הממשיך שלך. מה אומר לו אחר כך? לך תקריב אותו. בן אדם נורמלי, מה הוא אומר? רגע שנייה, אבל הבטחת, אמרת, מה קורה? לא אברהם. מה עושה אברהם? וישכם אברהם בבוקר. בסדר, נגיד שהחלטת להקריב אותו כי השם אמר, תרוויח כמה שעות, לך לפני השקיעה תעשה את זה. לא, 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 לא. בבוקר, מוקדם. הקדוש ברוך הוא אמר, אין לי רצונות, אין לי כלום, מה שהוא רוצה. בלעם לעומתו, לוקח את כל האמונה שלו לאיפה שהוא רוצה. נתחיל מהסוף. הוא מגיע למואב, בונה שבע מזבחות. למה? מה העניין? אמר, רגע, מה הקשר המיוחד הזה בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל? הבנתי, האבות הקדושים הקריבו שבע קורבנות, אני גם אקריב. ניסה להיכנס לעומק של הקשר בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, רק הוא לא ידע שזה לא הקשר. כי בין אבא לבן אי אפשר להיכנס, כמה שתגיד לו דברים רעים על הבן שלו, זה לא יפריד. בונה במקום אחד, מקריב, לא מצליח לקלל, עובר לעוד מקום, לא מצליח, עובר לעוד מקום. מה קורה בדרך? הוא רוכב על האתון, היא מוחצת לו את הרגל בקיר, יאללה, מכות. זזה מהדרך, עוד מכות. עוצרת, מכות. האתון מסתובבת אליו, אומרת לו, הלו, למה זה יקיטני שלוש רגלים? למה אתה מרביץ? למה הרבצת שלוש פעמים? מה קרה? אני יודע שאם הייתי עובר פה ברחוב, היה עובר לידי חמור ומתחיל לדבר, הייתי בורח עד סוף העיר דבר ראשון. לא בלעם. היא שאלה, אז הוא עונה. למה? את אשמה, את התחלת, כי התעללת בי, כך הוא אומר לה. אם אתה נורמלי, אתה לא מבין שמישהו פה מוסר לך מסר, מדבר אליך? לא. הוא מסתכל על הכל יבש, היא דיברה, שאלה, אני עניתי, הכל בסדר. אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, שיגיד לי לא. אבל הוא לא רוצה להגיד לך לא, הוא רוצה שתבין. לא קשור אליי.
רוצה אפשרות אחת. לחפש סיבות לכל דבר, כמו שאמרנו, שאלה ווואנה, זה הכל. מה עומד מאחורי הדברים? לא אכפת לי, לא מחייב אותי. או שמסתכלים על דברים בצורה אחרת. אמרו לנו חכמים, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה. בן אדם לא מקבל שריטה קטנה באצבע אם לא יגיע לו ואם לא יכריזו את זה בשמיים. אז במקום להתעסק בשאלות טיפשיות של למה, איך זה קרה, וואו, תבין שהקדוש ברוך הוא מרמז לך פה משהו, תתעורר. לא רוצה. שום דבר לא קורה סתם. איך אמרתי? אני ברוך השם זכיתי גם לראות חסד בתוך האסון הזה. נכון? הגענו ארבע למירון, בפעם הראשונה בחיים בלג בעומר, ובעזרת השם, לא האחרונה. שתיים מאיתנו עלו לישיבתו של רשבי. שניים נפטרו. אותי פינו משם במצב בינוני עד קשה. ומי נשאר שם במירון? ילד קטן, בן 10.5, שמואל. חשבתם פעם מה ילד בן 10.5 שנמצא לבד במקום האסון מסוגל לראות? הוא יודע שפינו את אבא כוחות ההצלה, הוא לא יודע אם אבא חי או מת. הוא לא מוצא את אח שלו הגדול ידידיה. הוא לא מוצא את התלמיד, את מוישי. והוא מתחיל לראות שמכסים גופות עם שקיות של זקה. כמו שאני מכיר אותו, הוא הולך לבדוק מי זה. והוא היה מוצא. אבל לא. שמואל מתקשר אליי שעה וחצי אחרי שפינו אותי לבית חולים. אבא, איפה אתה? איפה אני? בנופש, בצפת, איפה אתה? אומר לי, אני עם הלל. עם מי? הלל. מי זה הלל למען השם? אתה לא עם ידידיה? לא. אתה לא עם מוישי? לא. ואז בכלל, נמצא באיזה ענן. אבא, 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 אתה יודע, יש פה מסוק שנוחת כאן, ראיתי אותו, אני נמצא לידו. אבא, יש פה טרקטורונים של איחוד הצלה. אמרתי, הבן אדם משתגע. תן לי את הלל. ספר לי, אברך מביתר, מתעסק גם קצת עם נוער, הבן שלי הלך, התיישב לידו, הלכתי עם הלל, איזה שבועיים בערך אחרי האסון, הייתי איתו במירון, אולי שלושה שבועות, והוא ככה עשה לי שחזור, אמר לי, אתה רואה, פה ישבנו, פה הזזתי אותו ממקום למקום, אמר לי, כל הלילה, העברתי אותו ממקום למקום, כדי שלא יראה שום דבר שהוא לא צריך לראות, אמר לי, אתה יודע, הבן שלך היה נקע את הרגל שם. הוא קופץ על רגל אחת, לא רוצה לקבל שום עזרה רפואית. אומר לי, אתה רואה את המדרגות פה? פה קרסנו. הוא פיזית ואני נפשית. זהו. ישבתי. ישבתי, הוא ישב לידי, לא מסוגל להמשיך עוד סנטימטר. ואני קולט מהזווית של העין, שהולכים להעביר איזה נפטר על הלונקה במצב לא מי יודע מה. אמרתי לעצמי, ריבון העולם, כל הלילה אני עובד, שהוא לא יראה את הדברים האלה, ועכשיו הוא הולך לראות את זה, אין לי לאיפה לברוח. מאחורי קיר, מקדימה חסום, הם הולכים להעביר, מה אני עושה? הוא אומר לי, תשמע, בלי לחשוב פעמיים, היה לי שקית ביד עם גמרא וכמה ספרים, רוקנתי את זה, פשוט שמתי לו את זה על הראש. והוא נלחם איתו, בואי נה, תוציא לי את השקית מהראש, מה אתה עושה? מלחמה של כמה דקה ומשהו עד שהעבירו אותו, ואז הוא מוציא לו את השקית, ואומר, תגיד לי, מה אתה שמה לי שקית על הראש? לא קיבל לי. אז הוא אומר, אם שמואל יגיד לך שאני משוגע, תאמין לו. אז איך אמרתי, בוא נקים גם על זה ועדת חקירה, לא? מי שלח אותו? למה? איך הוא הגיע לשם? וואי! מה לא? הקדוש ברוך הוא אמר דבר אחד. עליתם ארבע, לקחתי שתיים, למה ככה? בלי לשאול שאלות, כי גם תשובות לא יהיה. אבל אז כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא אומר, עליתם ארבע, לקחתי שתיים, אותך שלחתי לשיפוצים קצת בצפת, תחשוב למה? אבל שהבן שלך יצא משוגע ממה שהוא רואה? לא. אז הוא שולח את הלל. זה הכל. חד וחלק. הכל מתוכנן ומדויק לפרטי פרטים. מה אנחנו רואים במכירת יוסף? אנחנו יודעים שבתורה אין עוד אחת מיותרת. כבד את אביך ואת אמך ואת לרבות אחיך הגדול, לרבות תלמידי חכמים. אין עוד אחת מיותרת. פסוק שלם. אתה יודע, האורחת ישמעאלים שיורדת למצרים, היא לוקחת איתה נכות וצריבלות. מה זה? מסביר לנו רשי, בסמים. למה שהצדיק לא יריח ריח רע?
אני לא מבין. תחשבו שחוטפים בן אדם, מכניסים אותו לרכב, אומרים לו, תשמע, לכבודך, שמנו ברכב ריח של תות, שתרגיש טוב, אבל חוטפים אותך עכשיו, שלא יהיה לך אי הבנות. עכשיו הוא רגוע, עכשיו הוא שמח, יש ריח של תות. חוטפים ילד, בן 17, יתום מאימא, אחים שלו מכרו אותו, אכפת לו איזה ריח יהיה בדרך? התורה באה ללמד אותנו כאן דבר אחד, אין שום דבר שקורה סתם, כלום. אם לא מגיע לו ריח רע בדרך, אז לא יהיה לו, חד וחלק. ואם בשביל זה נצטרך לשנות את הטבע של הישמעאלים, אומר הקדוש ברוך הוא, אז נשנה, אין בעיה. מעבר לזה, זה סוג של חיבוק מהקדוש ברוך הוא ליוסף, אני איתך. אמרתי לכם, אני הרגשתי אותו דבר. אין שום הסתברות בעולם ששמואל, הבן שלי, יצטוות לאיזה מישהו שבאמת יטפל בו וידע גם להביא אותו הביתה, יום למחרת. איך זה קורה? הכל מתוכנן, הכל מדויק. נכון? הרבה באו ושאלו שאלות למה? למה? איך כזה דבר קורה? מקום קדוש, זמן קדוש, איזה שמחה הייתה שם? מי שיודע, בדקות שקדמו לאסון, זה היה ממש הרגשה רוחנית מרוממת מאוד. במילים אחרות, איך הקדוש ברוך הוא נותן לכזה דבר לקרות? אז דוד המלך כבר דיבר על זה. למה יאמרו הגויים עיין האלוהים? אלוקנו בשמיים כל אשר חפץ עשה פה, מתחיל ונגמר הסיפור. נרצה או לא נרצה, נאמין או לא נאמין, זאת המציאות. שאל אותי בן אדם, בשבעה הגיע אליי. אומר לי, באתי אליך עכשיו, אני שכן שלך, אני בצפון תל אביב. באתי אליך הביתה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. שמעתי אותך הרבה. אני מבין שאמונה זה סוג של טירוף. אמרתי לו, איך הגעת למסקנה היפה הזאת? הוא אומר לי, תראה, אין לזה שום היגיון. אין לזה שום היגיון, אין לך במה להתאפס. אז אתה אמונה, תופס איזה משהו. אמרתי לו, תגיד לי, טסת פעם המטוס? אמר לי, בוודאי. אמרתי לו, בוא נעשה שחזור קטן, אוקיי? אתה מגיע לשדה התעופה עם המזוודיים, הדרכון, ניגש לדלפק של הצ'קין, מוסר את הדרכון, מאשרים לך, כרטיס עלייה למטוס, מה אומרים לך הלאה? שים את המזוודה על המשקל. לא, מה? אני יודע שישראלים לא סומכים הרבה אחד על השני. מה, ככה אתה, זהו, משחרר את המזוודה שלך? אתה לא יודע, יש לך שם דברים פרטיים, לא? אמר לי, מה זאת אומרת? מה, אני נורמלי? שמע לי לסחף עם זה. אני אקח את זה איתי, יעבור עם זה את הבידוק הביטחוני, יסתובב עם זה בדיוטי פרימה, נפלתי על הראש, עוד למצוא לזה אחרי זה מקום במטוס, מה פתאום? תן לי לנסוע משוחרר, תן לי לנסוע כמו בן אדם, אני נפגש עם זה ביד. אמרתי לו, אמונה זה אותו דבר. הדברים קורים כי הוא מחליט, נרצה או לא נרצה. אם אני אסחוב את זה איתי, זה עניין שלי. אתה רוצה לסחוב את זה איתך? מעולה, בסדר גמור. אדם שלא מאמין זה אדם שסוחב על עצמו את הדאגות, כישלונות, צרות, בעיות, ככה, כל הזמן. כמו אותו אחד שנסחר עם המזוודה למטוס, הוא לא רוצה לשלוח את זה. אמונה, שלח את הכל למעלה. זה הכל. לדעת שהקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה הוא עושה. למה? אין תשובה. הגיע אליי בן אדם, אומר לי, זה היה ביום שישי של השבעה, אומר לי, תשמע, אני רוצה לדבר איתך 5 דקות בארבע עיניים. אוקיי. יש לי מסר שירגיע אותך לגמרי. אם תהיה באמצע לבכות, הדמעה באמצע חוזרת חזרה. נו, דבר, אדרבה, אני זקוק לזה. אומר לי, תשמע, דיברתי עם איזה רב מקובל אחד גדול, אל תשאל אותי מי ואל תסחוט מידע, אני לא אומר לך. אוקיי, דע לך שבמירון היה אמור להיות אסון מטורף. איזו התקפה של טילים, עשרות אלפי בני אדם היו אמורים למות שמה, אותם 45 שנהרגו, הלכו כפרה על עם ישראל. אמרתי לו, תגיד לי, אתה מבין חשבונות שמיים? אתה עובד עם המזכירות שם למעלה? אמר לי, עזוב, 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 אני יודע מה אני מדבר. אני לא ממציא. אמרתי לו, נניח שאתה צודק. בסדר, אני לא נכנס, דיברת גם עם רב גדול, בסדר גמור. רק יש לי שאלה קטנה, אם תענה לי על זה, באמת שאני אהיה רגוע. אמר לי, אוקיי, תראה איך קוראים לך? אמר לי, יוסי. יוסי, אתה היית במירון בל"ג בעומר? אמר לי, כן. השנה הזאת, כן. בזמן האסון היית? כן. איפה? הוא אומר לי, איפה שנגמרים המדרגות? מול העיניים ראיתי הכל. יוסי, יש לי שאלה חזקה. אני יכול לשאול? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו לפני זה, מה השם של אמא? הוא אומר לי, רחל. אמרתי לו, מי שברך אבותינו הקדושים, יברך את יוסף בן רחל, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו בריאות ושמחה ואריכות ימים, עד 120 שתדע רק שמחות בעזרת השם. אמר לי, אמן.
אמרתי לו, בתור אחד שמבין חשבונות שמיים, רציתי לשאול, סליחה על השאלה הישירה, למה למשל אתה לא הלכת כפרה על עם ישראל? אמר לי, מה? אמרתי לו, לא, שלא תבין אותי לא נכון, מקודם בירחתי אותך, נכון? לא שאני מאחל לך משהו, אבל אתה מבין חשבונות שמיים. מה, הבן שלי בן 13 וחודשיים, יותר קטן ממך צריך ללכת עליך כפרה? יואו, איזה בושות, לא נעים. התלמיד שלי, הג'ינג'י המתוק בן 14, צריך ללכת עליך כפרה, מה, יותר צדיק ממך? ברח. מה אני בא להגיד? אין לנו דרך להבין חשבונות שמיים, בשום צורה ודרך. נכון, ברור שיש גזרות על עם ישראל, הדברים האלה מנעו אסונות יותר גדולים, אין ספק. אבל למה זה בכלל קורה? אין לנו הבנות. זה לא התפקיד שלנו לשאול שאלות. למה? יאמרו הגויים. מי שלא מאמין, שקשה לו, למה? שואל שאלות. להגיד לכם שזה קל? לא. שזה כואב? מאוד. אבל אני יודע דבר אחד, אני בידיים שלו. אבל מה קורה? שימו לב, אתמול בלילה עברו 3 חודשים. זהו, 3 חודשים בסך הכל. מה שמענו מאז? אין ספור של דברים. זוכרים את ההסלמה בעזה הייתה פעם? לא, זה לא היה פעם, זה היה לפני 2.5 חודשים. זוכרים אסון בליל שבועות, גבעת זאב? כן, היה איזה משהו בהיסטוריה. לא, זה לא בהיסטוריה, זה לפני 2 חודשים. קריסה של הבניין במיאמי, הרבה יהודים נהרגו, זוכרים? פעם? לא, לא פעם, לפני חודש. פותחים את העיתון, זה סיוט. ההוא טבע, זה נהרג, זה תאונת דרכים, זה בדיוק אבא לקח לקח ילדים. אתה אומר, בואי נע, מה הולך פה? מה קורה כאן? מה קורה כאן? אין יום או יומיים שאנחנו לא שומעים משהו. אנחנו יכולים לשים את המשקפיים של בלעם. כל דבר יהיה לנו סיבה. כל דבר יש סיבה למה הוא קרה. יודעים למה התחילה הקורונה? זה פשוט. את העיר הוואן בסין אתם מכירים? לא, גם אני לא. בסדר גמור. היה איזה סיני אחד שם רעב, מסכן, הלך לשוק וקנה הטלף. אותו הטלף היה נגוע, אכל אותו, נדבק, הדביק את המשפחה, את השכונה, את החברים, את המדינה, את העולם. מגוחך, מצחיק. מה, אבל זה, אולי זה המציאות, נכון. אבל אנחנו יודעים שהכל מתוכנן. איך אתה יכול לומר כזה דבר קורה? עד היום לא היה שום דבר, שום הטלפים, ושום דבר נגוע? פרות נגועות לא היו? במירון, מה קרה? נו, זה באמת שאלה טובה, בשביל זה אנחנו מקימים ועדה. הרבה מאוד כסף אנחנו משלמים, כל אחד ואחד מכיסו. כל משהו שאתה קונה במקולת יש מיסים, נכון? מזה אתה משלם, ועדת חקירה, שתגיע לחקר האמת. חשוב מאוד. איך אמרתי אתמול? אחד שהתקשר אליי מאותה ועדה. עוד 9 חודשים אנחנו אמורים להיות שם שוב. עשיתם משהו? או שאתם רק בינתיים מבלבלים את המוח ומחפשים השם כדי להרגיע את המצפון. תגידו לי אתם. כל האסונות האחרים, אתה רואה, תאונות לא נתפסות, מה אומרים לך? כנס לאתר של הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, תראה, יש סטטיסטיקה של תאונות, מה אתה רוצה? תביעות, כל עונת רחצה יש תביעות. שומע, ילד נפל מקומה שנייה, זה לא היה סורגים, מה אתה רוצה? נכון? כל דבר יש לו סיבה שלו, אבל זה בלעם. האתון שואלת, והוא עונה. זה שהאתון מדברת? לא קשור אליי, מה פתאום? אותו דבר בדיוק. אנחנו יכולים לראות כל הדברים ואת כל האירועים. קורה, קורה וקורה וקורה וקורה, בסדר גמור. או שאנחנו מבינים שיש כאן מישהו שמעורר אותנו. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. אז מה עושה בן אדם כשהשעון מעורר מצלצל בבוקר, מחפש ככה, מגשש עם היד, ללחוץ על הכפתור? הוא לוחץ והשעון ממשיך לצלצל, מה זה אומר? לא לחצת על הכפתור הנכון. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, מוריי ורבותיי, 1953 שנים אתם נמצאים בגלות, לא נמאס לכם. תתחילו להתעורר. מי שמסתכל על התמונות של 45, דבר הזוי הוא רואה שמה. מכל קבוצה יש נציג. אשכנזים וספרדים ותימנים וחסידים מכל החסידויות ודתי לאומי, הכל, מגוון שלם, פאזל שלם. זה לא אומר לנו משהו. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, רבותיי, תהיו ביחד, מספיק. נכון, גם בים סוף היה 12 שבילים. יש הרבה שיטות, יש הרבה דעות, הרבה השקפות, בסדר גמור. אבל תתחילו להיות קודם כל אחד עם השני. להסתכל אחד לשני בגובה העיניים. לפני שאנחנו מסתכלים מה מפריד בינינו, בואו נסתכל מה מאחד בינינו. אומר לכם את האמת, השיבה אצלי זה היה דבר מרגש מאוד. כמה שאפשר להגיד את זה, כן. מי הגיע? מי לא?
אדמו"רים ומפקדים, חרדים וחילונים, מכל הקבוצות, ימנים ושמאלנים, מי לא? כולם באו. למה באת? שאלתי בן אדם, הגיע מקצרין, למה באת? משעמם לך? אומר לי, לא, אין לך עבודה, יש לי. ומה גורם לך לבזבז יום עבודה והרבה מאוד כסף דלק להגיע אליי לפה, שאתה לא מכיר אותי וסביר להניח שאני גם לא אזכור את השם שלך? אני, מה זאת אומרת? זה קרה לכולנו. אנחנו משפחה אחת. איפה משפחה אחת ביום יום? אתה רוצה לספר לי? אני, לא קשור, בפנים זה נמצא. איך אמר הרב ישראל מאיר לאו? למות אנחנו יודעים ביחד, לחיות קשה לנו. אז מה עושים? מסרתי שיעור לא מזמן בצפון תל אביב, אומר לי אחד, הרב, יש לי אמצעים. אני מממן עכשיו קמפיין על כל האוטובוסים בגוש דן, אהבת חינם. אמרתי לו, חבל על הכסף. בוא תתרום את זה לאיזה ארגון חסד, עדיף. אמר לי, אני לא מבין, אז מה אתה רוצה? אמרתי לו, יש פתרון פשוט. זה מתחיל אצלנו. שלמה המלך כבר דיבר על זה, החכם מכל אדם. כמיים פנים לפנים, כן לב האדם לאדם. הפרצוף של השני זה המראה של הלב שלי. ברגע שנתחיל לראות את הדברים בצורה נכונה, לראות את השני ולקבל אותו על אף הייחודיות שלו. אני לא אומר שוני. על אף הייחודיות שלו, אני לא חייב ללכת בדרך שלו והוא לא חייב ללכת בדרך שלי, אבל להסתכל בגובה העיניים. לראות את השני כמו שהוא, כבן אדם, כיהודי קודם כל. זה שהוא לא אוכל את אותו הכשר שאני אוכל, הוא לא מתפלל באותו נוסח שאני מתפלל, בסדר גמור. אין לו אותה כיפה שאני לובש, בסדר גמור, נו, אז מה? ומעבר לזה, לעשות חשבון נפש פרטי. הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו. זה יכול להיות מהרבה דברים. אני יכול לעמוד עכשיו שעה שלמה ולדבר על לשון הרע. וזה נכון וחשוב מאוד. אבל מה יעשה בן אדם, יגיד לי הרב? מה אתה רוצה ממני? אני מושלם בלשון הרע. לא מדבר מילה. דבר עם חיים, הוא הבעיה, לא אני. דבר על צניות, יגיד לך הרב, מה אתה רוצה? לא פה, בבניין ליד. שם יש לך עבודה שנה שלמה. אומר לנו שלמה המלך, לב יודע מרת נפשו. בן אדם יודע איזה נקודות כדאי לו וטוב לו להתחזק. אבל להבין שאנחנו לא יכולים לדפדף הלאה. אנחנו לא רוצים שהקדוש ברוך הוא ימשיך לעורר אותנו. אין לו שום עניין לצייר אותנו. אבא לא מצייר את הבן שלו. הוא רוצה לעורר אותו. כשאני מגיע בבוקר, אני אומר לבן שלי, שמואל, קום, קום. בוקר טוב, קום, מאוחר. ברגע שהוא קם, אני לא ממשיך לרדוף אחריו, תקום, תקום, תקום. זהו, קם, ברוך השם. ברגע שנראה לקדוש ברוך הוא, התעוררנו, הבנו, אני בטוח שאנחנו נמנע מעצמנו הרבה אסונות, ובעזרת השם נזכה לגאולה השלמה בקרוב. ברוכים תהיו.